שלום לצופות ולצופים בטלוויזיה חברתית. בחברה כובשת הוא מגזין העוסק בסוגיות חברתיות וכלכליות הנובעות מהכיבוש והמשפיעות על הציבור בישראל. בתוכניות הקודמות עסקנו במחיר שהחברה הישראלית משלמת, כגון אבטלה ופגיעה ורווחה. עסקנו במיליטריזם כתופעה רווחת בחברה הכובשת. את התוכנית היום נאחל למחיר אחר של הכיבוש, המחיר הערכי והמוסרי, כפי שעולה ממדיניות הממשלה והצבא בעזה. צפייה מענה. יותר מ-80% מהאוכלוסייה חושבת שצריך להכות בהם. למרות שהמלחמה הזו אין לה שום מטרה מוגדרת, אף אחד לא יודע מה המטרה שלה, גם אין יעדים מוגדרים. כל מה שיודעים זה צריך לפוצץ אותה. ולצערי, הקול האחר אינו נשמע. איך הגענו למצב שאנחנו יכולים להיות, לראות את הזוועות שנעשות ואחוז כל כך גדול מהעם מקבל את זה, מצדיק את זה, חושב אולי שניתן היה למתן במשהו, לעצור קצת יותר מוקדם. איך הגענו למצב הזה? אנשים בוכים בכי אימים על כל ישראלי שנהרג, ורצים לבתי חולים, ומביאים תנחומים, ומתפללים, ושותפות אדירה. איך הנתק הזה? איך הם מגיבים להם וחמשת ילדיה שנהרגו הלילה? תוך ניסיון לעשות חיץ בין אנחנו והם, הצד השני כל הזמן נתפס בשליליות, היא הולכת וגוברת, הולכת וגוברת. וכך נשמר האיזון הזה, שאנחנו אין ברירה, אנחנו רוצים שלום, אנחנו צבא נאור, אנחנו לא מתכוונים להרוג ילדים, הם הרעים. ההרג שלהם הוא רע, ההרג שלהם הוא מכוון, אין עם מי לדבר. כל האמירות השקריות האלה שרק עוזרות לאנשים לקבל את המצב הבלתי נסבל הזה ולא להתמודד עם העובדה שאנחנו הפכנו לחלק מהעמים שעושים שימוש בכוח ועושים זוועות לאלה שנמצאים בשליטתם. החרפה היא גדולה והשקר הוא עוד יותר גדול. אומרים אנחנו עזבנו את רצועת עזה ונתנו להם את עזה ותראו איך הם מתנהגים. אנחנו לא נתנו את עזה אלא הפכנו את עזה למחנה מעצר ענק למיליון וחצי תושבים. רבים מאיתנו מתקשים לזכור אולי ביום יום שמדובר על 1.5 מיליון בני אדם שרק רוצים לחיות, לגדל את הילדים שלהם, ללמוד, להתפרנס, לחיות חיי משפחה, לחיות בכבוד, ואת כל הדברים האלה נמנע מהם לעשות כיוון שהם לא יכולים לצאת בעצם מהרצועה. ניסיון של גישה להתמודד עם הרמה באמת קשה הזו של הדמוניזציה הייתה בהכנת משהו שהוא יחסית חריג לארגוני זכויות אדם, וזה שימוש בסרטון אנימציה קצר, בין דקה וחצי, שמנסה לתת איזושהי זווית אחרת על הסגר ברצועת עזה, או יותר נכון על תושב אחד של רצועת עזה, ומה קורה לו כשהוא מנסה לצאת מהרצועה ובעצם לא מצליח. והציבור היהודי בארץ הזאת לא מתבייש לחגוג את ההרס ואת ההרג שצבא ההגנה לישראל מבצע. זה לא צבא הגנה מה שקרה במלחמה הזאת. יש ימים שאני
מסתכל על עצמי במראה ואומר, וואלה, אני די מתבייש שהייתי טייס בחיל אוויר. יש ימים שאני אומר, וואלה, יש ימים שאני ממש מתבייש להיות אזרח ישראלי. אני חייב להגיד לכם שהיום יש לי קצת בושה להיות יהודי. אמרתי לותר קינג שהמאורעות המזוויעים בהיסטוריה לא התרחשו בגלל האנשים הרעים שביצעו אותם, אלא בגלל האנשים הטובים ששתקו בזמן שקרה. אין פה מספיק אנשים טובים. אין מספיק אנשים טובים, בעיקר בקרב היהודים. לערבים אסור לדבר פה, לא לגיטימי כמובן. במרתפי הדמוקרטיה המעולמת שלנו כלואים 3.5 מיליון גברים, נשים וילדים שאנחנו סוגרים, משפילים ומדכאים אותם, וכשהם מתמרדים אנחנו מפציצים אותם. הכל כדי שההצגה הדמוקרטית שלנו תוכל להימשך. המצב ההומניטרי ברצועת עזה היה, למרות המסרים שישראל העבירה, היה מאוד קשה. מיליון איש היו ללא חשמל, 800 אלף איש היו ללא מים זורמים במשך ימים שלמים, שבועות. הייתי רוצה לראות על ספסל הנקשמים גם את אנשי התקשורת. אנשי התקשורת, אנשי השחץ והכזב, שהסתירו מעמם את האמת על מה שקורה, וטבעו עבורו את הנרטיב שתמיד היה לעם הזה נוח לשמוע. הנרטיב החבוט עד מאוס על אויב רצחני וגיבורנו, תיאורי הנשק, שתמיד יוצאים למלחמות, אין ברירה צודקות. אני יודעת שבשם הבן שלי, שגם הוא היה חלק מתנועת השלום, אני לא יכולה לחשוב על דבר יותר חשוב לעשות מהחינוך שאנחנו עושים בבית ספר, ולהיכנס לכיתה של ילדים פלסטינאים ישראלים שאומרים לי, הבן שלך היה מגיע לו למות, ולהסתכל בעיניים של הילדים, ולהסתכל על הילדה שאמרה לי את זה, ולהבין שגם היא באה ממשפחה שכולה, ושהיא בחיים שלה לא פגשה ישראלי, חוץ ממה שהיא פוגשת במחסום שלוקח לה 3 שעות להגיע לבית ספר, וחוץ מהמתנחלים. אז מה מצפים מהילדה הזו אם היא לא תראה את הפרצוף? ואני שאלתי אותה את מי היא איבדה, והיא גם סיפרה לי את כל הסיפור של האבל שלה. הרשעים בעיניי אינם רק אלו המעללים את הטבח, אלא גם אלה הבוחרים לשתוק אל מולו. האירוע הזה יצא לתחייה מתוך מקום מדוכא ומשותק, מתוך מקום שאין בו מילים, למקום שותק שלא יכול לבטא את עצמו. ועכשיו אנחנו כאן, יהודים וערבים פלסטינים, שוברים את השתיקה וממשיכים מכאן ליתר עשייה, וקוראים לכם להצטרף אלינו.